אמן. היום קצר והמלאכה מרובה, רבותיי. צריך לנצל את החיים, ואני למדתי גם כן שצריך הרבה לנצל את החיים. אתם לא יודעים מה, אחרי תחיית המתים שהייתה לי, אז אני מודה לשם כל פעם ופעם. אנחנו פרשת תרומה. תדעו שבפרשה הזאת אנחנו רואים את אהבת הקדוש ברוך הוא אלינו. איזה אהבה, אי אפשר לתאר אותה. והזוהר אומר שכל מה שהוא ברא את העולם זה גם גמרא. בשביל שאנחנו עם בני ישראל נעבוד אותו. והגמרא אומרת על הפסוק, בראשית ברא אלוהים, בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר בירמיה, קודש ישראל אדוני, ראשית תבואתו. אבל מה ההמשך? מורבי על השלום תמיד היה צועק, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום אדוני. אומר, תזכור אותי, ככה היה אומר, שהקדוש ברוך הוא ינקום בכל אלה שהראו לנו. לכן לא תחששו, תכתבו יומן עם כל הרשימות, והקדוש ברוך הוא ייפרע מכולם. אז בינתיים אנחנו עדיין גלות, צריך לשפר מעשינו. אמר האהבה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איזה אהבה. והגמרא מביאה משל שמלך הייתה לו בת יחידה, והוא חיפש חתן טוב, מצא. ושמח שמחה גדולה, אבל היה בצער, כי הוא לבד עכשיו. אמר להם, בבקשה, תעשו לי קיתון קטן, זאת אומרת, איזה חדרון אצלכם בבית, שאני אגור שם. לא אפריע לכם. ורק כדי שאני יום יום אראה את הבת שלי. ככה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ברא את כל העולם. לא אמר לו שלמה המלך, אין השמיים, ושמי השמיים לא יכלכלוך. מה, איפה מקום נבנה לו? מה, כל העולם שלו. יותר מזה, רבנו בחיה אומר, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. דברים צריכים ביאור. זאת אומרת, זה לא כמו אני, אתה, או כל גוף אחר, שאנחנו תופסים מקום באיזה מקום. זה אחד הולך לגור בשכונה הזו, אז השכונה מכילה אותו. אצל הקדוש ברוך הוא לא שייך להגיד את זה. כי הוא המקום שלו. איך? בזוהר, יש פתגם בזוהר מבהיל. איהו ממלא כל עלמין ומסובב כל עלמין. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גם מקיף אותנו ואת העולם כולו מסביב, וגם הוא נמצא בתוך כל אחד מאיתנו ובתוך העולם. אז לא שייך להגיד אצלו שאנחנו נסדר לו איזה מקום. ובכל זאת, הוא מבקש ועשו לי מקדש, שכנתי בתוכם. גמרא אומרת, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, בלב שלו, זה שאמר מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. עוד דבר אחד, רבנו ארי, עליו השלום, כתב בשאר הפסוקים על פרשה הזאת. כתב מה כתוב למעלה, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. מה היה? ויבוא משה בתוך הענן ויעלה להר. גמרא אומרת שפתאום משה לא ידע מה לעשות, איך עולים למעלה. אין מדרגות, לא מדרגות נעות ולא חשמל, ומוישלה, איפה מוישלה? הוא לא דאג שיש שם איזה טרנספורמטור, איזה דבר. אתה גם שמחה משה, אה? זכית, איזה שם זה. אז בקיצור, הקדוש ברוך הוא שלח לו ענן. משה לא ידע מה עושים. פתאום הענן פתח את הפה שלו כמו מטוס שנפתח, ואז הבין משה לבד, נכנס לתוך הענן, והענן הרים אותו. ותקראו במדרש איזה דברים, כמה מלאכים באו להילחם בו, לקטרג עליו, כי הם ממונים שם לשמור.
ומה עושה איש שנולד מאיש ואישה, מה זה? ומשה רבנו צלח את כולם בשקט. עד שעלה למעלה למעלה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? פרשז עליו עננו. אומרת הגמרא מלמד פרשז, שפרס שדי זיו הודו על משה. ואמר להם, אתם לא יכולים לגוע בו. ככה. וזה פעם אחת. פעם שנייה, יש פרשת כתיסה. שמה הוא ביקש, עוד אין עיניי דרכך ודעך. שמעו את זה המלאכים, הזדעזרו. התחילו לקטרג למעלה. אבל אנחנו אומרים תמיד שהמלאכים אין ביניהם קנאה ושנאה. ביניהם אין. אבל בנו הם מקנאים. זה כן. כך כותבים המפרשים. אז הוא, משה רבנו עליו השלום, ביקש מהקדוש ברוך הוא, שאני רוצה לראות את, וראיתי את כבודיך. אמר לו לא, פניי לא יראו. מה אמר לו? והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, זה מה שאני אומר לכם, כתב רבי אליעזר הגדול עליו השלום. זה שמשה רבנו עלה למרום, והתפלל שזה יהיה מצאצאיו. תראו לכם מי זה רבי אליעזר הגדול, ענק שבענקים. אז הוא, רבי אליעזר, כותב שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה, אז הוא אמר לו, לא, אתה לא יכול לראות את כבודי, אבל אני שמתיך בנקרת הצור. מה זה צור? איפה יש שם צור? יש שם סלעים, הנה עד היום הם מחפשים בחלליות, ובמאדים, בזה, וכל פעם יוצא להם פשלה. לא מוצאים, לא בים, ולא לא אבנים, ולא סלעים. לא ימצאו לעולם, זה לא נורמלים. אבל הקדוש הוא מעסיק אותם, כמו שעשו מלחמות, עושים חקר החלל. אז כל פעם, פעם למאדים, פעם נוגה, פעם עכשיו לאן הם? משה, תעדכן אותי, אתה היועץ שלהם. מדי פעם, כעת מצאו מערכת שמש חדשה, בסוף נסוגו ממנה. אז כל פעם יש איזה משהו, ברוך הבא ידידיה, אני מצדיע. אז בקיצור, מה היה שם? הוא, עליו השלום, משה רבנו, נכנס לצור, ואמר לו, והעם בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור. מה קרה? אומר רבי אליעזר, המלאכים אמרו, אנחנו נהרוג את משה רבנו, חס ושלום. מה הוא נכנס אלינו לכאן? ומה הוא עכשיו בא? אנחנו פה מששת ימי בראשית, יום שני, שנברא העולם, נבראו המלאכים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדאג, אני וסקותי חפי עליך עד עוברי. אומר רבי אליעזר, אם לא כתוב בפסוק, אסור היה לומר בפה. לקח הקדוש ברוך הוא את ידו ושם על ראשו של משה רבנו, ואמר, אני רוצה לראות מי נוגע בו. תראו מי זה משה רבנו. שם עליו יד, ואז והיה בעבור כבודי, אז הוא ידע מתי שסקותי חפי, עכשיו הקדוש ברוך הוא עובר. והוא השיג איזו השגה, הוא רצה להשיג איזו השגה בהקדוש ברוך הוא. עכשיו לא מה הבאתי את כל זה. בנו הארי כותב, שיקחו לי תרומה. זה פרשת תרומה. אגב, רוב המפרשים כותבים שתרומה ותצווה הם פרשה אחת. רק נחלקו לשניים. וזו הסיבה שמשה רבנו לא נזכר פרשת תצווה. פרשת תרומה הוא מוזכר. הוא אומר, אמר מחה נינה מספריך אשר כתבת. כתב הגאון מבין לה, מספריך מספר כף. מהספר מספר 20. פרשה מספר 20, פרשה שלנו 19. פרשה הבאה עלינו לטובה, זה שבת זכור. וואו, וואו, מה יהיה עם עמלק? וואו, מה יהיה איתם? לא, כל העמלקים שיש לנו בדור הזה, חכו, תראו. מה שמם וזכרם. אז זה פרשה אחת. ומה אומר לו הקדוש ברוך הוא? יקחו לי תרומה. אומר רבנו הארי, עכשיו כמה זה תרומה? הגמרא אומרת, יש שלוש מידות בתרומה. יש אחד משישים, זה עין רע.
יש אחד מ-40, זה עין יפה. ויש אחד מ-50, עין בינונית. אומר, אז בוא ניקח את האמצע, אחד מ-50. אחד מ-50, העולם התקיים רק 6,000 שנים. אנחנו היום 5,777. 777. אז זה העולם. עכשיו 6,000. בוא נעשה חשבון. כל 50 שנה אתה צריך לקחת אחד, תרומה. 100 שנה, 2. 1,000 שנה, 20. 6,000 שנה, 120. ה-120 של משה זה התרומה של העולם הזה. הוא במה שעבד את השם 120 שנה וחי פה, היה בשביל לכפר עלינו, שמידה כנגד מידה. אז כל מה שאתם עושים, אנחנו עושים, זה בחשיש, כמן על התרומה. אבל עיקר התרומה, זה משה רבנו עשה כבר. הוא הפריש תרומה. אז תאר לך כמה הוא הציל אותנו. אומר, דבר השם משה למור, דבר בישראל, יקחו לי תרומה. מה כתב ראשי? כתב מילה אחת, לי לשמי. ותדעו, אני לא אגזים, מאות פירושים יש על כוונת ראשי, מה זה לי לשמי. לפני זה אני אספר לכם סיפור, כדי שמשה יהיה מבסוט. אז שמה היא פה? שלום לך. אז הוא אומר, היה מעשה, זה סיפר רבי מאיר מפר משלן עליו השלום. אומר יום אחד, ישנתי בלילה, עליתי למעלה, הלכתי לטייל קצת, לראות מה החדשות יש ברקיע, להתעדכן. עלה, והנה הוא רואה שלא עליכם נפטר איזה רב גדול בישראל. ענק. בא, הגיע השר לשערי צדק, זה גן עדן, בתחולי שערי צדק, בא מודיע. אז המלאך השומר אומר לו, מי אתה? אמר לו, אני כאן. מה אתה רוצה? הוא רוצה להיכנס לגן עדן. בגלל, בזכות מה? מה? מה היה פה? אמר לו, מה? למדתי תנ"ך, למדתי משניות, למדתי גמרות, למדתי את כל הש"ס, כל הפוסקים, עם כל המפרשים. אמר לו, רגע, אני רושם. רושם, אמר לו, אני צריך לבדוק, להביא את זה לבית דין, לדעת, זה היה לשם שמיים, לא היה לשם קבלת שכר, לא בשביל כבוד, לא בשביל משרה, לא בשביל זה. ואחר כך אנחנו נחליט. אמר לי, בסדר, אז חיכה. והנה, אומר אחרי איזה זמן, הגיע איזה צדיק אחד גדול, קדוש. בא, אומר, אני רוצה להיכנס. ומי אתה? צדיק פלוני. מה עשית שאתה רוצה להיכנס? מה עשיתי? מגיל 7 אני צם בימי החול. כל הזמן אני צם. אתה יודע כמה טבילות של קרח עשיתי? כמה גלגולי שלג? כמה גלגולי חרולים? כמה תיקון חצות, דמעות הורדתי כמו זרם? נו, אז מה אני רוצה להיכנס? אמר לו, רגע, אתה רוצה להיכנס? יפה, אבל נבדוק. למה בכית? לפעמים בן אדם בוכה על הצרות שלו, הוא אומר, הוא בוכה על חורבן בית המקדש. וכן, זה הדרך. יש כאלה אנשים אוהבים ללכת להספדים, כתבו את זה המפרשים. ולמה הוא הולך? ויש לו צרות שלו, אז הוא רוצה לבכות, לא נעים לו, הוא הולך להספד. ושם בהספד בוכים, הוא גם בוכה. וכולם רואים אותו בוכה, חושבים שהוא בוכה על הצדיק? לא, הוא בוכה על הצרות שלו. שאשתו עושה לו, והילדים שלו, ומס הכנסה, ועוד ועוד ועוד. אז אמרנו, אנחנו נבדוק. טוב. והנה הגיע איזה כפרי אחד. בא, אומר, רוצה להיכנס לגן עדן. אמר לו, למה? אומר, אני עבדתי את השם, אני הלכתי בית הכנסת 3 פעמים ביום. קבעת העתים לתורה? לא כל כך, כי לא הייתי מבין תורה. מה שהרב היה אומר, לא הייתי מבין. מה עשית, מה המקצוע שלך? אומר, מה זה? אני חקלאי. רפתן,
מאכיל את הפרות, חולב את העזים, מעבד את האדמה, זורע אותה, מלקט תאנים, מלקט ענבים, מוכר. אז מה, בגלל זה אתה מגיע לך גן עדן? צחקת אותי. אמר לו, לא, אני היה לי בית אכסניה, וכמה פועלים עובדים שם מבשלים. והאכסניה הייתה פתוחה. לכל דורש, רעב, שבע, עשיר, אני מגיע לכפר שלי בדרך, זה היה על אם הדרך, תן לו לאכול. ומה? הכנסתי אנשים, הכנסתי אורחים. אז נתתי להם לאכול. אמר המלאך, אתה צודק, כנס. אומר רבי מאיר מפרמיסטן, זהו, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. הוא לא התכוון, זה כפרים, מסכן. יודע כבוד, יודע זה, לא יודע כלום. האריך ימים, 90 שנה, 100 שנה, וכל ימיו היה בשביל אחרים. עשה בשביל אחרים. עשה גם לעצמו, אבל בעיקר לאחרים. אומר, זהו, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. עוד דבר, למה נכתבה פרשת תרומה אחרי פרשת משפטים? כי האמת, תדעו, סדר הפרשיות, הם לא לפי סדר האירועים. האירועים היו בראש חודש בניסן, יצאנו ממצרים, כ"א, שביעי של פסח, נקרא הים. זה פרשת בשלח. אחרי זה מה היה? באו אבותינו אחרי 50 יום ליד הר סיני, קיבלו את התורה. בסדר. ואחרי זה היה פרשת כתיסה, אז פרשת יתרו הולך בסדר. אחרי יתרו מה בא? בא צריך לבוא כתיסה, למה עשו עגל? ערב רב, מחשמם, עד היום אנחנו סובלים בגללם. אחרי 40 יום עשו עגל. ועשו את העגל, ואחרי העגל היה מה שהיה, כדי שכו רצה חס ושלום, חס ושלום. לעשות מה שלעשות, משה רבנו עמד בתפילה, אמר לו עלה אליי, הרם מתי עלה ערב ראש חודש אלול, עלה למעלה והתפלל שם, 40 יום, לא אכל, לא שתה, עמד בהר, מוצאי יום הכיפורים, בישר אותו הקדוש ברוך הוא, שאני סלחתי. ירד משה רבנו מההר, מיד ויקהל משה, זה פרשת ויקהל, מחורת יום הכיפורים. אחרי זה, ואז הוא מצווה אותם על המשכן. ובבי עמודים, וכל החשבונות, ומתי עשו את המשכן? מוצאי יום הכיפורים. הגמרא אומרת, זה פה אין מחלוקת. מדרשים, הגמרא, כולם. שלושה ימים לקח להם לאסוף את הזהב, הכסף, 13 פריטים יש פה. זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן. אז הפרשה הזאת צריכה הייתה להיות, לכאורה, לפי סדר האירועים, מיד מחורת יום הכיפורים. הגיע ערב סוכות, הגאון מווילנה אומר, אז ירדו העננים, הוא מביא מדרש, שאז חזרו העננים, כי לפני זה כשחטאו בעגל, העננים הסתלקו. עכשיו כשתרמו למשכן, יואו, הקדוש ברוך הוא שמח, חזיר להם את העננים. הוא אומר, זה הסיבה, אנחנו עושים סוכות. ועושים בסוכות, זה אחד הטעמים למה סוכות יוצא בתשרי, מה הקשר? ואז ירדו העננים והתחילו לעשות את המלאכה. מתי גמרו את המשכן? בחנוכה. בא הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תחכה עד ניסן. וכסלו צעק, אמר מה אני זכיתי, למה אתה, הקדוש ברוך הוא, אתה דוחה את זה? אמר לו, אני אשלם לך בזמן החשמונאים. אז זה היה סדר האירועים של כל הסבא אומר, יש בו פרשת משפטים. משפטים זה היה. איפה? במרה. הגמרא אומרת, ויבואו מרתה, שם שם לו. חוק ומשפט. חוק זה שבת. שבת ודינין במרה יפקוד. כך לשון הגמרא. אז משפטים זה היה אז. למה זה בא פה? אחרי משפטים בתרומה, מה? פתאום קופץ תרומה באמצע. אלא יש פה את
סתיו סופר כותב, מוסר נורא והיום. תדעו, היום הרבה נכשלים בזה, לפי השאלות שואלים אותי אני. הוא גונב מבעל הבית או זה, או שבא לו זה. הרב, אני אתן זה לצדקה או מצא עבדה, תחזיר אותה לבעליה, שים פתק. מצאת עבדה, ריבונו של עולם. אתה יודע, היום איזה אנשים אדישים נהיינו? אני אומר לכם מה שקורה אצלנו, הציבור החרדי. אדם מפסיד מצוות על ימין ועל שמאל. לפעמים קורה, הדואר של היום זה לא דואר בכלל. שם אצלנו, הסנדלרים יותר טובים מהם. חוץ מכבודם של הסנדלרים, אני לא משהו זה. הם שמים מכתבים בכל מיני איזה טבע שבאה לו. הבניין הזה והבניין ההוא. אני אומר לכם, זה יום יום קורה אצלנו. עכשיו, אתה, אחד הדיירים, יש לך ילד, שלח אותו לשכן בבניין ליד, שישים לו את זה בטבע. לא, נשאר הדף, המכתב יכול להישאר חודש. וזה נופל לזבל, וההוא מסכן, קיבל הודעה, או ארדונה, או זה, וישר כנסות. הרי פה במדינה, הכל הולך איומים. תראה, כל הודעת תשלום, יש למטה איום. אם אתה לא זה, יפסיקו לך את החשמל, אם יחלו, יפסיקו גם את הנשימה, את הכל. איומים. אז, בקיצור, אתה יכול לקיים מצוות השבת עבדה, אתה יודע, ברגע אחד. ועובר עליו, לא תוכל להתעלם. לפעמים זה דייר שהיה ועזב. התכתוב עזב. אמנם אין היום תיבות דואר, אבל לפחות תכתוב על זה, שיבוא הדבר, אולי יהיה לו שכל, ייקח את זה, אני לא יודע גם אם יש לו שכל. אבל בכל אופן, בלי סוף יש לך מצוות השבת עבדה, ואדם לא שם לב. ולא רק זה, כמה מצוות יש. למשל, אני אומר על עצמי, פני שיבה תקום. בזכות זה זוכים לאריכות ימים. עובר זקן, מגיל 70 ומעלה, אני צריך לקום. ואם הוא מגיל 60, לדעת הזוהר הקדוש, עושים לו הידור. הזוהר מפרש, פני שיבה זה גיל 60. והדרת פני פני שיבה זה 70. וכבר הוא נכנס לעשור השמיני. ואילו והדרת פני זקן זה 60 פלוס. אחרי שעברת 60, אני עושה לו הידור. אבל זקן צריך לקום. אז אם כן, איך שיהיה, זה אדם חבל, לא מקיים את המצוות האלה, מצוות עשה מהתורה. אך בא ביום כיפור, מתחיל להתוודות, וחוזר חלילה. מה יהיה? אז זה צריך האדם לשים לב. אומר, מה, אז מה, זה אדם חס ושלום, בא לו כסף לא כשר? אומר, הרב, אני טוען את זה לצדקה. תגיד לי, מה הקופה של הצדקה זה שעיר לעזאזל? מה זאת אומרת? ועוד הפוך, הוא חושב מסכנים, יש מלא בעלי בתים, גם אנשים שלנו, טועים בזה. הוא אומר, אני אתן זה לצדקה, וזה הוא עושה לו קטיגור. הסניגור הזה נעשה קטיגור. הוא רוצה לעשות מצווה של צדקה, יענו, על חשבון אחרים, מכסף של מישהו אחר. זה כסף של גזל, זה כסף של עושק שכר שכיר. לא חסר, בממון יש עשרות לבים שאדם יכול לעבור בהם. תראה רבי אליהו מני עליו השלום, כמה חסיד היה? חסידה קדישה. והבן איש חי, תראה כמה כותב, היה מתכתב איתו כל הזמן. שואל אותו על מנהגי ירושלים, מנהגי בית אל. ורבי אליהו מני היה בחברון. יום יום היה יוצא בצהריים, בהפסקה שהייתה להם, ניגש למקולת, עולה ירקן, אומר לו, תמכור לי את החנות שלך. כמה איש הוא אומר לו, לא הרב, זה הרבה כסף, זה עולה כמה אלפים. אומר בסדר, נתן לך 10 לירות כעת על החשבון. בסדר? אומר לו, כן. ועומד רבי אליהו מני ליד המשקל, באים אנשים לקנות, אז אומרים לו, לא, סליחה, רוצים, אומר, לא, אני כעת בעל הבית. ושוקד להם, לוקח מהם כסף ומחזיר. הוא אומר, אני מקיים כמה מצוות. הן צדק, איפת צדק יהיה לך, לא תעשו עוול במשקל, במידה ובמסורה,
ועוד, היה מהתר אחרי לקיים מצוות. הוא כותב אסתו ספר, חבל הספר הזה לא נפוץ, חבל, ספר קטן הכמות ורב האיכות. קוראים לו כיסא אליהו, קטן. מה יש שם? שלוש פרקים יש, שלוש נושאים. אחד מהם זה כל מיני מצוות שאדם יכול לקיים אותם בשוטף. לדוגמה, הוא מביא, אם בא אליך פועל, אבל פועל יהודי, לא גוי, עבודה עברית, מגיע אליך הביתה, ועובד, נגיד רצף, טייח, צבאי, עובד. הגיע יום שישי, הוא אומר, תלך תביא עוגה שאשתך אהבתה, ואם היא לא יודעת לאפות, אז נחמה אופה, אני יודע מי אופה, במקום. תיקח את זה, ואיזה בקבוק יין, בקבוק שתייה, ותגיד, הרי אני בא לקיים מצוות, הענק, תעניק לו, מצונך, מגורנך, מיקבך. תיתן לו את זה, ונקרא שאתה נותן מצוות הענקה לעבד עברי, ואפילו שהוא עוד לא סיים את המלאכה. הגיע יום שישי. אז ככה זה דבר גדול. ועוד, יש מצוות בלי סוף, שמונחות בעצרנו בקרן זווית, ולא שמים להם לב. זאת אומרת, עכשיו הכסף שאתה נותן לצדקה, שיהיה הכי טהור, לא כסף של כל מיני תחבולות ורמאויות, ואז הוא יגיד, אני אתן. או יש אחד, בא לשאול אותי, עד כדי כך, הוא גונב מבעל הבית מוצרים, אומר בעל הבית שלי, לא נותן צדקה, אני מזכה אותו, תודה רבה, אמרתי לו. הוא גונב, והולך נותן את זה לעניים. מה זה? אז היה פעם, אלה קראו להם הפנטרים השחורים, אתם זוכרים? אז הם הלכו, היו גונבים חלב ושמים בבתים של העניים. בסדר, זה, הרעיון הוא יפה, אבל תקנה את החלב, לא תגנוב. עושה עבירה, ואחר מצווה באה בעבירה. בוצע ברך, נעץ השם. לכן התורה סידרה לנו, כך משה רבנו סידר, פרשת משפטים, שהכסף שיש לי בכיס הוא שלי. ואז תיתן תרומה. אחרי זה המלבים כותב דבר פלא. ויקחו לי תרומה, לי לשמי. כן, אני אנוח. שם אני מתכוון שאני אנשום באמצע, כן, שזה הוא שואל. כן. מה? אני שומע רק ניגון, דיבורים אני לא שומע, מה אתה אומר? מה הבעיות של מי? אתה מסודר. 120 שנה, אתה מסודר. ואני ביקשתי שיש שכן שלך שם, אל תדאג. אז בקיצור, האמת שהזוהר אומר שכל אלה שלמדו יחד, ילמדו יחד שם בגן עדן, יושבים יחד. אז ככה זה פשוט. לומדים יחד, קבוע, שקובע עיתים לתורה, זה דבר גדול, גדול מאוד. כמה ישראל זוכים. עכשיו המלבים עליו השלום, הוא היה לפני 100-120 שנה. רב של בוקרשט, מאיר לייבוש בן משה, הוא היה, ומעניין מאוד, הוא נולד ברוסיה, אם אני לא טועה באוקראינה, ומשם נסע אחר כך לרומניה, ושם נעשה רב של רומניה אולי 60 שנה, ונלחם נגד המשכילים, ואלה, איך קוראים להם? היום יש חדש, אלה, לדעת, איך קוראים לזה, שכחתי, שמלשינים על היהודים אצל הגויים, ואז הוא היה נלחם בהם, באבות אבותיהם. אחרי זה הוא חזר לבקר בעיר מולדתו, ושם נפטר, והקבר שלו שם, זה פלא פלאים. זה היה המלבים עליו השלום. יש איזה סיפור לפורים, שם היה.
המלבים, אחד מנשיא הקהילה שמה, מחשמו רפורמי, בן רפורמי, זרע עמלק. זה שלח לו משלוח מנות פעם בפורים. משלוח מנות, עוגה שבע קומות, ושם לו שוקולדים וכל מיני קשקושים מסביב, ולמעלה שם לו בובה בדמות חזיר, לרב. מה עשה הרב? לקח את הבובה, הוריד אותה, סבר תסבר מצבותיהם, ושם תמונה שלו על העוגה, וכתב לו פתק, תודה רבה ששלחת לי את תמונתך, אני שולח לך את תמונתי בחזרה. כן, היה חריף מאוד, המדבים. לא יכלו עליו. אז בקיצור, הוא שואל, מה זה לי? אומר לי, לא בשביל כבוד. לא בשביל המילה תקבל פרס. תעשה נטו לשם שמיים. אומר, בשביל חולה מותר. למה? אני רוצה שיהיה לו זכויות. החולה הזה, למה הוא חולה עכשיו, בר מינן? המשקל אצלו שווה. אני צריך איזו זכות שתפתור אותו. הגמרא אומרת, יחזק למעוזי, יעשה שלום לי. שלום יעשה לי. ואז אם יש עליו מלאך אחד מליץ איתו בני א', ותאמר, פדאי אומרת את שחת, ואמר, מצאתי כופר. אז זה החולה, זה מותר. זה משהו אחר שנודב קרובו או הוא עצמו. אפילו שזה לא הכי הצדקה, הכי מעולה, אבל איך אמרו? שרואה זה סכנה פותח. זהב, כסף, נחושת. זהב זה הנותן בריא. כסף, כשרואה סכנה פותח. נחושת זה כבר הוא לא יכול לתת, אז הוא כבר רואה שזהו זה, עד מחר הוא לא פה. אז נחושת, נתינת חולה שאמרתנו. זה סוג ג' אבל ישראל אשריהם ישראל. אז אומר, זהו. אומר עוד דבר, מה זה לי? הגמרא אומרת, אם איזה יהודי איבד מטבע או שטר, אז תתפלל שימצא עני הגון שימצא את זה. שזה לא ייפול ביד איזה רשע או גוי, או ימח שמו וזכרו וכדומה. לא. אלא, ואם, הגמרא אומרת, שאם זכה בזה עני, זה נחשב לך צדקה. זה גמרא מפורשת. הרי יש לנו גם במסכת חגיגה ירושלמי, וגם במסכת הענית, מעשה מזעזע שמה, שהיה מעשה פעם, שאחד נפטר הרב של העיר. באותו יום מת גובה המכס, שהיה רשע גדול, מוחסן, ויצאו ללוויה. המוחסן בקושי היה לו, גם מניין לא היה לו. זרי פרחים היה אולי 100, אבל זה. והרב, כל הציבור הולכים אחריו. הגיעו, זה היה בזמן השמד של רבן יוחנן בן זכאי, היו הגויים פה גוזרים עלינו גזרות. הגיעו לבית העלמין, לכניסה, והנה באו הגויים. מה הם היו חושבים? שאנחנו שמים חס ושלום בארון המתים, זהב. אבל לא כך. זה מנהג הנוצרים, ימח שמם וזכרם עד היום, אתם יודעים? זה בעזרת השם, מחר בבוקר משיח בא, ואז מתחת לוותיקן יוצא כל ה... אתה יודע איזה מנהרות יש שם? אמר לי פעם איש מוסד. 3 קומות מתחת לאדמה. כל הארונות של כל האפיפיורים, משך 1500, 1600 שנה, וכולם חנותים, וכל אפיפיור, ימח שמו וזכרו, נמצא בתוך ארון זכוכית, וסביבו זהב בלי סוף. הם לוקחים איתם את הזהב לקבר. ככה. אז כל הזהב הזה זה טוב, הם שומרים לנו את זה. שמה, מה תעשה בזה? ברומא. רומא באיטליה.
אז בקיצור ככה הם. ויש להם שם עוד, חוץ מהאוצרות של בית המקדש, הנה הכלים שאנחנו קוראים עליהם בפרשה הזאת, יש להם הכלים שהם שבו אותם, אבל לא של משה. משה, גמרא אומרת, לא שלטו זרים, גמרא מסרת סוטה, לא שלטו זרים מעשה ידיהם, משה ודוד. אבל שלמה בנה עשה, לקחו. גם המנורה שהייתה אצלם, זה מנורה שעשה שלמה. כי שלמה, הגמרא אומרת, עשה עוד 10 מנורות, ושם אותם בשני הצדדים בעיגול של המנורה, 5 מכאן ו5 מכאן, לנוי, ליופי. אז בקיצור, איפה היינו? אז היינו עם, עם הרשעים האלה. אז הם, יש להם כסף, די הכסף אלי הזהב, בסוף הקדוש ברוך הוא, הכל ייקח. ויגבה מהם, גמרא אומרת ברבי יוחנן, מה מה? המוכס, וואי וואי וואי, איך שכחנו אותו, המוכס הזה, מה היה איתו? הוא מת באותו יום, הגיעו בלוויה, ירדו לבית העלמין, והנה, באו גויים. אז כל התלמידים של הרב שהיו, נטשו את המיטה של הרב וברחו. והם גם של המוכס, נטשו אותו וברחו. עכשיו נשאר אחד התלמידים, תלמיד נאמן לרב, כך אומרת הגמרא בירושלמי חגיגה, וזה מופיע אותה סוגיה בתענית. התחילו להקות אותו מכות רצח, אבל הוא לא זז, החזיק את הארון של הרב. והם גלגלו שמה מה שיש, ולקחו את הרב, זרקו אותו, חוץ מכבודכם, חוץ מכבודו, לקבר של המוכס. באו היהודים, חזרו אחרי התורה צוותה. זה אמר לי, לשמי. ועוד אמרו, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. מה פירוש? אחד המרבה ואחד הממעיט. אחד נותן צדקה הרבה, אחד נותן מעט, מה שיש לו. כל אחד לפי כוחו. אבל ליבו יהיה לשמיים. אפילו תיתן פרוטה והיא לשמיים, שווה 1,000 שזה לא לשמיים. אלא בשביל כבוד, של וכדומה, יש רבי עקיבא איגר כותב על ויקחו לי, פירוש שלו, אומר יש נדיבות לב ורצון, ויקחו לי תרומה, זוכח, אבל יש שזה לא, אז הוא בהתחלה נגיד בשבת, אז הגבאי מכריז, יש מצווה כזו וכזו, יש משפחה, שכך קרה לה וזה וצריך, אז נותנים האנשים, נותבים, אז באותו רגע הלב נמס, אבל בא מוצאי שבת, יורד לו, בא מוצאי שבת, יורד לו החשק, אז הוא מה שחשב לתת נותן חצי, נותן רבע, אומר לו, ויקחו לי תרומה, זה בזמן שהוא שמע והתחמם ואמר אתן. תקחו את תרומתי, זה כעת בפועל. יש מעשה כזה עם עליו השלום, הסבא של משפחת רוטשילד, חבל עליהם. חבל עליהם, עכשיו התבוללו בתוך יש השבט. די לך, הלו! זה מפריע. סליחה. רמזתי כמה פעמים. עשה טובה. אז הם בעוונות הרבים התבוללו, יש השבט של בריטניה וחלק בצרפת. הראשון היה ברון, וגם מה שהם עושים רעש זה פה המדינה, כל זה, תדע, דיסאינפורמציה, והם משכתבים את ההיסטוריה. רמת הנדיב ובטיח, אתה יודע מאיפה זה בא? עליו השלום רבי משה מונטיפיורי, היה תמיד חכם היה. וזה גיסו, זה הנדיב, הרי כסף הולך אצל כסף. אז הוא הלך ושכנע, נסע לברון רוטשילד,
ושכנע אותו לקנות אדמות פה. מה הם עושים פה? את מונטיפיורי לא מזכירים. וכל היום הברון, הברון, ויש שם בזיכרון יעקב, ועד כדי כך פעם היו שרים, שימותו, יקברו אותם בעקבי ראשון לציון. וכן בזיכרון יעקב, ועוד כל מיני שירים כאלה ודומיהם. אז היה מה לעשות? אבל הוא לוקח את שכרו, מה נעשה לו? אז היה ברון, היה כמה, כל אחד מהם היה ברון, היה עובר מאחד לשני התואר. אז הברון רוטשילד, זה המלכים של בריטניה, היו נותנים להם תואר, תואר הברון. אז המלך שם נתן לו, זהו, עכשיו מה היה? הוא היה רבי שמעון נתנאל, היה צדיק גדול. יום אחד היה הולך בדרך, ופגש אותו איזה עני, ואמר לו, יכול לדבר איתך מילה? אמר, כן. סיפר לו איזה מצב נורא, הוא נמצא, אשתו חולה, והילדים שלו צריכים להתחתן, ואין לו גרוש על הנשמה בשביל לאכול. שמע את זה רבי שמעון נתנאל, כסף בכיס לא היה לו. מהר חלץ את השעון יד שהיה לו מזהב, ומשובץ אבנים טובות, ונתן לו את זה. אמר לו העני, סליחה, אני לא רוצה את השעון שלך, אני יכול לעשות על זה הרבה כסף, אבל התכוונתי שמתי שיהיה לך, אני אבוא אליך הביתה, ואמר לו, לא, אתה לא יודע מי זה יצר הרע. עכשיו אני התחממתי ומוכן לתת לך את כל כספי. עד שתבוא אליי למשרד מחר, מי יודע, יגיע מס הכנסה, ארנונה, יגיע זה, ואני לא אתן לך. לכן עכשיו, שזה חם, טרי, עכשיו אני נותן. זה אומר, זה מכאן אדם ילמד כמה צריך לעמוד בפרץ מול יצר הרע, שהוא תמיד בא להפריע. לכן צריך האדם להיות זה. יש עוד בגמרא בפסחים, ארבעה אין הדעת סובלתן. זאת אומרת, זה נגד השכל. מי אלה הארבעה? מה אומרת? דל גאה. אני, הוא מתנהג בגאווה, מה יש לך להתגאות? העשיר, עוד נו, נוסע בלימוזינה, ויש לו איזה חליפות, ואיזה צעצועים, טלפונים ביד, אז יש לו מה להתגאות. עשיר, אבל אני וגאה, זה מאוס בעיני כולם. אנשים לא יכולים לסבול אותו, זה אחד. שתיים, עשיר מכחש. מה פירוש? הוא הלך לסופר, ויש שם ליד, תמיד ליד הדלפק, זה הגויים המציאו, שכדי לפתות את הנשים, ואת אז שמים כל מיני מסטיקים, כל מיני, זה מבצע, אתה לא רוצה, ולפעמים היא גם כן, הקופאית מנסה לפתות אותך, וזה להוציא עוד כסף. והוא אומר, בן כה אני הוצאתי כאן 500 שקל, בוא נוציא עוד 50, לא נורא. אז וככה חולבים את האנשים. אז יש, עבר לי אחד שהיה באיטליה, אומר שמה כל בעלי החנויות מחזיקים אנשים מיוחדים שמלומדים איך להפשיט לך את האור. נכנס בן אדם, אפילו לפעמים בטעות לחנות, זה לא החנות הזאת, הוא רוצה תכשיטים או הוא רוצה בגדים, וזה חנות של משהו אחר. לא יעזוב אותו, הוא יש לו אלף ואחת שיטות איך לפתות ולהוציא מהבן אדם את הכסף. ככה זה. אז יש כאלה. אז אומר עשיר מכחש, הוא הגיע לקופה, פתאום יש איזה מסטיק, לוקח, מכניס את הכיס. הוא הלך, תגיד לי, אתה יש לך מיליונים, אתה לא מתבייש? שני שקלים זה עולה. שזה אתה עושה זה, גונב, לא מתבייש. זה עשיר מכחש. אחר כך גמרא אומרת, מה עוד? אמרנו דל גאה, זקן מנעף. זקן כבר, אין לו, הוא רודף נשים. זה מאוס בעיני כולם. אין הדעת סובלתן.
ואחרי זה, הרביעי, פרנס המתגאה על הציבור, לא לשם שמיים. מינו אותו גבאי, מינו אותו איזה משרה ציבורית, והוא מתגאה, הוא חוזר את עצמו למעלה למעלה. זה לא חלק העולם הבא, המשנה אומרת, במסרת סנהדרין. שאל הכתב סופר, כולם זה עוד מובן, זה אחד מול השני, דל גאה, זקן, מנעף, פרנס, התגאה לציבור לא לשם שם. אבל עשיר מכחש, זה לא הפוך אחד מהשני, זה על אותו משקל. אומר לו, לא הכוונה מה שהסברנו שהוא גודב מסטיק מה... זה לא. עשיר מכחש, שבאים אליו משלחת, או באים עניים, מבקשים ממנו צדקה, מה הוא עושה? אומר, אתה חושב שאני עשיר? אתה רואה את הבית שלי? זה ממושכן, זה שייך לבנק. ואני רק בגלל סבל המעמד, הסטטוס, אז אני מחזיק את הדירה הזאת. אתה רואה את האוטו הזה? זה בכלל לא שלי, קיבלתי אותו מגיסי, נמצא בגואטמלה, שלח לי אותו. וכן, הוא מכחס, זאת אומרת, מכחס זה ממש משקר על הממון שיש לו. אמר לי פעם, חכם עובדיה עליו השלום, שבא אליו איזה עשיר. אז הוא דיבר איתו, תראה, תלמודי תורה, והיה תלמוד תורה אחד במשבר, עמדו לסגור אותו, לא שילמו כסף כמה חודשים. התחיל העשיר לקונן לו כמה הוא מסכן, אומר, תדע, כל כך הוא פיתה אותי שכמעט אני רציתי להוציא צ'קים, לתת לו צ'ק נדבה. יש כאלה שיש להם לשון כזאת, יכולים להגיד לך שהוא המסכן הכי גדול בעולם, והוא עשיר, יש לו. זה אומר לכן, די לשמי, צריך להיזהר, לא לזה. עשה ועשית ארון, בוא נראה מה עם הכלים. ארון, הגמרא אומרת, כל מידותיו חסרות. 2.5, 1.5, 1.5. למה? אז הפשט שכמה שאדם ילמד, לא יתגאה ולא יחזיק תורה לעצמו. למדת תורה הרבה, אל תחזיק תורה לעצמך, כי לכך נוצרת. אמרו על כמה מגדולי ישראל, שבכל החיבורים שהיו כותבים, בסוף פרק היה כותב את המאמר הזה. למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. כמה שלמדת צריך ללמוד עוד, לכן זה חצי. אבל השח עליו השלום, צפתי כהן על התורה, פלא פלאים, איזה פירוש נותן. אמר חסרות, פירושו שתדע, בלי תורה אין עולם. אתה רואה את כל העולם הזה עובד? מטוסים טסים באוויר, מגיעים ליעדם, אנשים מפעילים הייטק ומפעילים מפעלים. זה בזכות מה? צוללות מגיעות לנמלים ועוד ועוד. זה כל זה בזכות התורה. עליו השלום, אחרי בן ציון, כמה פעמים בכיתה שהיינו יושבים, וקרא חס ושלום יום קודם, שלא יבוא ולא יהיה איזה תאונה או מה, אומר, תדעו, אנחנו רצחנו אותם. אתמול לא למדנו מספיק חזק, ולא היה תורה שתגן, בגלל זה זה קרה. אז ככה זה. אז היום האנשים מערבבים, כל דבר אומר, זה נגזר מלמעלה. הנה זה הרוצח השפל, שרצח את התינוקות, ואת אשתו ואת ילדיו שלו, קורא להם עמלקים, משוגע, חולה נפש, טורף. אז ודאי שהוא יישא את עוונו, ודאי שהוא רוצה אכזר, שפל, אבל גם אנחנו. היה לנו זכות, זה לא היה קורה. הוא חיה רעה, אבל זה מראה שצריך להשתדל יותר. לכן אומר אהרון, היו שבורים. אחרי זה השולחן, בא שולחן. למה שם מיד שולחן אחרי הארון? לומר לך, אם אין קמח,
אין תורה. אין תורה, אין קמח. לכן השולחן, מה זה מרמז? מה היה עליו? לחם. זה מרמז על פרנסה. אז את הפרנסה, תדע, זה תלוי בלימוד התורה. כמה שאתה תלמד, זה חשוב. הזוהר אומר, אדם שקונה לעצמו אוכל ואת המעדנים הכי טובים שבעולם, ולעניים לא דואג, אצלו שולחן נהפך לאותיות לנחש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא מעלה על שולחנו, זה הולך להוא ההוא. נחש הקדמוני. אחרי האדם צריך להיזהר, זו הסיבה שכתב הזוהר, שיאכיל עניים על שולחנו, ויאמר דברי תורה על שולחנו. אין עניים, לא מצא, ישתח לעני איזה מנה. אין עני שישתח לו מנה שיקבל, אז לפחות ממון, ישים מטבע לצדקה, קופה, כל פעם שבא לאכול, ישים כסף. בשביל ש... דרך כותב רבי חיים פלאצ'י, הנה פורים מגיע. מה אנחנו אומרים שם? אכלו רעים, שתו ושחרו. ואם שמחתכם האביונים זכרו, ושלחו מנות, לאין נכון לא. שכתב רבי יהודה הלוי עליו השלום, ומי חמוך בסופו. זה אומר, אתה מוציא לפורים, אותו סכום שאתה מוציא לסעודה שלך, תוציא בשביל עניים. כך צריך. הוא אומר, והשם ישלם לך. למה? מועד, אומר כתוב מועד, מם, וו, עין, דלת. מם זה 40. אתה תיתן 40 לעני, שם יחזיר לך וו, עין, דלת, 80. כפול. לכן צריך להיזהר, בפרט פורים, זה מפורש. גם זה בא לפני פסח, יש להם הרבה הוצאות לעניים, ביגוד, אבל איזה עניים שבאמת זקוקים, לא כאלה שמכניסים את הכסף לבנק, ועוצרים אחר כך מתים ואין מי ש... בא האפוטרופוס הכללי, לוקח את הכל לאוצר של המדינה. אז זה שולחן. ומה היה על השולחן? לחם פנים, לפניי תמיד. מה זה? להראות שתמיד יהיה לך אוכל מוכן בבית שאם בא עני, לתת לו. אז זה פעם היה עניים היו באים לאכול. אבל היום הכוונה תכין כסף. עליו השלום פעם זוכר בישיבה, חם בן ציון, באולם קרא לי. אמרתי לו כן, אומר כך, יש לי 50 לירות בכיס, זה היה סכום הגון. תעשה טובה, תפרוט לי את זה. תחפש אצל מישהו. הלכתי, חפשתי, וביקש שיפרוט עוד, לעשרות, גם חמישיות, הבאתי, שם את זה. אמר לי, אתה יודע למה שלחתי אותך? יש איזה עני אבא של ילדים. היה אחד עליו השלום, היה גר פה ברחוב יחזקאל, במרתף למטה. קראו לו סיאני עליו השלום. הייתה לו אישה סומה, וילדים קטנים. והוא היה בא פעם בשבוע לישיבה, והיו נותנים לו צדקה. אני זוכר אבא עליו השלום, מתנות לאביונים, היה שולח אותי רק לתת לזה. למה הוא היה גם צדיק, יראי אלוקים, וגם יש לו ילדים קטנים ומשפחה שבמצוקה. אז החכם ציון אמר, בשביל שיבוא העני הזה, הוא היה עושה סיבוב באולם. אומר שאני לא אתמהמה, כבר היה מכין את המטבע מראש, לתת לו. כך צריך. אז זה אומר, לכן האדם לחם פנים. תולדות יצחק, רבי יצחק קארו, הוא היה דוד של מרן רבי יצחק, רבי יוסף קארו. תדעו גם, הרב, שאני מביא לכם לפעמים, מרבי אברהם סבא, בעל צרור המור, זה דבר פלא. הוא זכה שהנכדה שלו התחתנה עם מרן. זה תולדות יצחק, היה חתנו של צרור המור. תראו איך, איזה קדושים. והבת של תולדות יצחק נשא אותה מרן. והוא תולדות יצחק, הוא גידל את מרן. למה מרן גדל יתום, תדעו, בגיל 5.
מחשמם הספרדים רצחו לו את ההורים, והוא ואחותו ברחו משם, הגיעו לאנדריפולי ביוון, משם היה בישיבה של רבי שלמה אלקבץ, ואסף אותו. אחר כך דודו גילה אותו בסיום המלחמה והגירוש, ולקח אותו, אימץ אותו לבן, ונתן לו את ביתו לאישה. והוא כתב פירוש על התורה, תולדות יצחק. והוא כותב בפרשה שלנו, ותדע שכך ראיתי בספרד, שהיו מצבים שהשולחן שאכלו עליו, יעשו ממנו ארון לקבורה, כדי שהשולחן יעיד למעלה שהוא הכיל על שולחנו עניים, ושלמד תורה על השולחן. איזה צדיקים. גם רבנו ברכי מביא אותם דברים. היה לפניו ב-200 שנה, כותב אותו דבר. אז מכאן אדם ילמד כמה צריך למסור נפש שזה. עכשיו יש עוד דבר אחד קטן, שהוא גדול. יש בזוהר הקדוש, כותב שכל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו כבר מוכן בגן עדן, בכספת שמה. מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. איך משיגים את זה? אז הזוהר אומר, מיטה זה תפילת ערבית. השכיבן מואבינו לשלום. וקריאת שמע שעל המיטה. אחר כך יש שולחן, זה סדר הקורבנות שאנחנו אומרים בשחרית. לכן יזהר האדם לא לדלג את התפילה, אלא לקרוא אותה לפי סדר. כי מה זה? זה כנגד שולחן המערכה, שהיו שם מנתחים הכהנים את הקורבנות לאיברים, מגישים אותם על המזבח. אז זה שולחן. אחר כך, אז אם כן היום אין לנו שולחן, אבל הקריאה של הקורבנות, אדם זוכה שיש לו שם למען השולחן. דרך היושיבו כולם ליד שולחן, הוא בלי שולחן. עליו השלום רבי יהודה צדקה, היום אתם מוסר, תראה כמה זה חשוב שאדם שומע מוסר. אז היו בחורים מגיעים לישיבה. עכשיו היה שם, בפורת יוסף זה היה מין מנהג כזה. היה עליו השלום, יהודי אחד, אזכיר את שמו, נוחתו בגן עדן, יוסף טנג'י עליו השלום. זה היה בא בשעה 7 בבוקר, כל בוקר, עוד אין אף אחד, כולם היו מגיעים 8:30, 9. היה מדליק פרימוס, מרתיח דוד גדול של מים, ובינתיים לומד זוהר עד שהמים ירתחו, וכל שנה עושה סיום הזוהר. זה בשעה הזאת, עליו השלום, והוא היה מסדר מגשים של כוסות תה, לא יודע איך היה מרים אותם. אולי איזה 60 כוסות תה רותח, עולה עם זה לאולם, ואחר כך מביא עוד נגלה שנייה. אז היו בחורים צעירים, אתה יודע, רק רואה את התה רצים. מסכן, פעם נפל לו, כל הכוסות נשברו ונשפחו, התה נשפח. משה לא היה שם שיעזור, מה נעשה? אז בקיצור, בא רבי יהודה צדקה, נתן שיחה מוסרית. אמרתי, דעו, מי שרץ לקחת תה הראשון, זה בעולם הבא, בגן עדן, ייתנו לו שולחן מלא כוסות תה. יגיד, מה אני אעשה בזה? יגידו לו, אתה ויתרת על לימוד תורה בשביל כוס תה. יש כאלה שהתה היה מגיע להם עד השולחן, אבל יש, הוא רץ, מה קרה? מלחמה? מה יש כעת? קיצוב, דוב יוסף הגיע, שרה הקצבה, מי שזוכר פעם היה, תלושים, מה? קצת בחוכמה, צריך לדעת מה בא מול מה. אז זה שולחן. אחר כך כיסא, זה תפילת יוצר, ששם אומרים קדושה, זה סדרה מיושב. נשאר מנורה, זה לימוד התורה, זה תפילת העמידה, אבל לימוד תורה עם הבנה. כמו המנורה שהיא מאירה, אדם לומד סוגיה, לא מובנת לו. פותח מפרשים, שואל את החכם הזה, שואל את החכם ההוא, מסביר לו, עשה ואירו הדברים, פתח וערך היה עיר, מבין פתאים. דבר שלא היה מובן, עכשיו נהיה מובן. זה מנורה. עכשיו מאיפה למדנו?
יש הירושלמי מביא, רבי עקיבא, מהשמם הרומאים, עוד מעט יהיה להם סוף, אל תדאג. כי הזוהר אומר, וגם גמרא, על הפסוק, אמא לאה החורבה, לא נבנתה צור, אלא מחורבנה של ירושלים. לא נבנתה ירושלים, מחורבנה של צור. זאת אומרת, ביום שצור, עכשיו יש גרסה רומי, והזוהר תירץ את שתי הגרסאות. רומי רבתה, רומי זהרתה. רומי הגדולה זה רומא, ששם יש את כלי המקדש, גנבים. ורומי זהרתה זה צור, שם החיזבאללה. המרכז של כל האסלאם היום, הרדיקלי, ששונא את ישראל, זה שם. שניהם עתידים ליפול. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, תחו זוהר, רומי רבתה, רומי זהרתה. והוא אומר, זה אחד צור, אחד רומא. אז הם עתידים ליפול. עכשיו, מה היה שם? לקחו את רבי עקיבא, למה לימד תורה? שמו אותו בכלא. הגיע, היה ביום הכיפורים, בין 120. הרגו אותו, איזה אכזריות. מסרקים את בשרו במסרקות של ברזל. חי! וקוראים לו את הבשר, עם, מי יודע אם הם בכלל נשאר בשר, הגיעו לעצמות שלו, של הקדוש הזה, רבי עקיבא, עליו השלום. רבם של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, מה לא? הוא עשה שהתורה לא תשתקח מאיתנו. וקראו את בשרו, והיה גחין, מתכופף ואומר שמה ישראל. באמצע שהם רוצחים אותו. אז בקיצור, אחרי זה נפטר. ירושלמי אומר, שהיה בבית הסוהר, ולא נתנו אותו לקבורה. למחרת, בא אליהו הנביא לשם, ועשה מה שעשה, והלך לפתח ישיבת רבי יהושע הגרסי. למה קראו לו רבי יהושע הגרסי? היה יודע כל המשניות בעל פה, כל התוספתות, כל הפסיקתות, מה שיש. היה יודע הכל על פה. היה בא לבית המדרש, שואלים אותו חכמי ישראל, תגיד רבי יהושע, מה כתוב בנושא זה? מי אומר להם, פרקי משנה אחד אחרי השני. אז קראו לו רבי יהושע הגרסי. הוא עליו השלום, היה יושב את המדרש. נכנס אליו אליו, אומר לו רבי יהושע, אתה לא יודע שרבי עקיבא מת, והוא נמצא בית האסורים? אמר לו, לא ידעתי. אני עכשיו שומע ממך. אמר, בוא איתי. ומה איתך? הוא שואל אותו, מה איתך? אומר, אני כהן, הוא לא גילה לו שהוא אליהו נביא. אני כהן, אסור לי להתאמות למתים. אבל אתה תבוא. אומר, אבל איך נעשה? אומר, בוא איתי, אל פחד. באו, ראו שער בית האסורים פתוח, ושומר בית האסורים ישן. עד עכשיו הוא ישן, לא קם. ונכנסו לשם, לקחו את רבי עקיבא, שמו אותו על המיטה, לקחו אותו והלכו ברגל. מקיסריה עד טבריה. תאר לך מה זה. ובאו למערה, נפתחה המערה, וירדו 6 מעלות, כך כתוב, ועלו עוד 4 מעלות, שקיבו את רבי עקיבא, וראו שם, וישוע הגרסי מספר, אומר, הייתי שמה, מנורה דולקת מזהב, ומיטה מוצעת, ושולחן לפניו וכיסא. אותה שעה אמרתי, אשריכם הצדיקים, מה צפון לכם, מה תמון לכם. אז מכאן למדנו שכל צדיק יש לו את כל 4 הכלים האלה. וזה מה שהיה בית המקדש. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות כל מה שצריך לעשות, כדי ש... עוד מילה אחת הגאון מבינה, אומר על הפסוק, פתח דבריך יאיר, מבין פתאים. אומר המנורה, כל מה שהיה בפריטים שהייתה מורכבת המנורה, זה הפסוקים הראשונים של 5 חומשים. אומר, תראה, פרשה ראשונה, בראשית ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ, 7 תיבות. זה 7 קנים של המנורה. אחר כך תעבור הלאה שמות, ואלה שמות בני ישראל באים מצרימה, את יעקב ישובתו באו, 11 תיבות.
כנגד זה היה במנורה 11 כפתורים. אחר כך תמשיך הלאה, אומר תגיע לויקרא. ויקרא, ויקרא אל משה, ודבר אליו אוהל מועד לאמור. 9 מילים. זה 9 פרחים היה במנורה, תספור 9 פרחים. אחר כך תבוא לבא אחריו, זה חומש במדבר, זה ארוך, פסוק ארוך, 17 מילים יש שם. אומר מה זה 17? הגמרא אומרת שהמנורה הייתה בגובה 17 טפחים ומשהו. אז זה הגובה של המנורה. אחר כך אלה הדברים, זה הכי ארוך. אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל, בעבר ירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן, החצרות ודי זהב. כמה? 22. מה היה שם? היה 22 גבעים. אז הכל זה המנורה. זה רמוז במנורה. עוד דבר כתב הגאון, שהפרוכת, המשנה אומרת, של בית המקדש, אתם חושבים שזה פרוכת, עוביה היה טפח. 8 סנטימטר, והיא הייתה שזורה משישה חוטים. תראה מה הפסדנו, מה אנחנו מצפים כל יום שתבנה בית המקדש מהרה בימינו. מה מחכים? אז הפרוכת הייתה 40 אמות אורך, 20 אמות רוחב. זאת אומרת, תעשה חצי, 20 מטר על 10 מטר. והיו כל שנה מטבילים אותה הכהנים. כמה כהנים? המשנה ממשיכה ואומרת, 300 כהנים היו מחזיקים את הפרוכת, כי הייתה כבדה. לוקחים, מטבילים אותה, היה בבית המקדש שם, נער גיחון יוצא, מטבילים אותה. שואל הגאון, מה העניין של 300? אומר, בוא אני אסביר לך. כל אמה זה של בית המקדש 6 טפחים. אמה 6 טפחים. אמר 6 טפחים, אם תעשה חשבון, 40 כפול 20, הרי 40 אורך, 20 רוחב, 40 כפול 20, 120. 120, מה? 120 טפחים, אני לא סופר עמות, אני סופר טפחים, הזמן, כבר הגיע הזמן, אז תעשה חשבון בבית. עכשיו הוא אומר, תיקח 300 כהנים, בכל הריבוע, כל אחד 2 טפחים, תופס. זה יוצא בדיוק 600. 600 כפות ידיים. וזה בדיוק החשבון של הפרוכת. שמזכה אותנו בקרוב, לראות את כל כלי המקדש ואת הכהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם. שבת שלום ובשורות טובות, ישועות ונחמות. כל טוב. נו, רבי חנניה, תגיד רבי חנניה. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דאסקין באורייתא קדישתא דיבי אתרא דיבי בכל אתר ואתר יהיה לנו הולכון ולאון חינם וסדה ורחמי וקודם הרי שמיה והרעה ואמרו אמין יהיה שלמה רבה אמין שמיה חיים וסובה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגולה וצליחה וכפרה ורווח והצלה לנו הולכון עמו ישראל ואמרו אמין מוצא שלום במרומה וברחמה ויתו שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ובו אמין. רבותיי, שבוע הבא בעזרת השם שיעור, אולי נשמע אותו מפי המשיח ומשה רבנו. אבל זה תיתנו גם ידידי אוסף בשביל זכר למחצית השקל. מי שרוצה לתת 23 שקלים. וזה אפילו יורד כי הדולר הולך ופוחת, ברוך השם. אל תדאגו. אתם יהודי. התרת נדרים, לכוון גם על המאזינים והצופים.
רגע, חכם. לא להפריע לרב. לא להפריע לרב. לא להפריע לרב. קח אותו, נו. גבי. שמעו נא רבותינו, הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו ולנשותינו ולבנינו ולבנותינו וכל הנלווים אלינו כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות ולבטל כל כללות, עלות, שמתות וכל דברים רעים וחלומות רעים ופתרונות רעים וכל מיני עין הרע הן וכיוצא בהן. בצירוף וברשות קבוצה וראש חינטה, דין של מעלה ודין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, כאן שבועות, כאן חרמות, אין כאן שמתות, אין כאן עין הרע, אין כאן נידויים, אין כאן כללות, בין שכללתם אחרים, בין אחרים שכללו אתכם, בין שכללתם את עצמכם, או שתחייבתם שום כללה, או חרם, או כונם, או שום גזרה רעה, חולמות רעים, פתנות רעים, בין שחלמתם על אחרים, או אחרים שחלמו עליכם, כולם בטלים ובוטלים ככלי חרס הנשבר, דבר שאין בו ממש. שם שהסכימו ותראו לכם בדין של מטה, כך הסכימו ותראו לכם בדין של מעלה. כל הכללות חלמות רעים, פתרונות רעים, ועין הרע, וכל מיני גזירות קשות ורעות, וחולאים קשים ומרים. תפכו עליכם ועלינו, לטובה ולברכה, ויפלו על ראש אויבינו ושונאינו. שבעזה ורמלה וכולי, כדכתיב, ויהפוך את אדוני אלוהיך לך, את הכללה לברכה, כאבך אדוני אלוהיך. כתיב אתם הדבקים אדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, יהיו לרצון עם רפי, וגון בי לפניך, אדוני צורי וגואלי. שבת, שלום ומבורך.